תענית, דף יג, מתחילים בעזרת השם, דף יב, עמוד ב, שלוש שורות מלמטה, במילים, איכי הכי עבדי. עם ישראל, שואלים את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לא קל לנו לצום. תענית זה דבר מאוד קשה בשבילנו, אבל אנחנו מתאמצים בשבילך. מתענים יום שלם לא אוכלים, לא שותים. למה צמנו ולא ראית? עינינו נפשנו ולא תדע. אנחנו מתענים כדי שנזכה לישועה כל כך הרבה טעניות ולא רואים שום דבר שזז. עונה הקדוש ברוך הוא, כמו שמובא בנביא ישעיהו, פרק נ"ח: "הכזה צום אבחרהו יום ענות אדם נפשו?" וכי נבחר בעיניי כזה צום שהאדם מתענה, אני נהנה לראות אנשים שמתענים, הלחוף כאגמון ראשו, לראות בן אדם מכופף את הראש כמו אגמון, כמו הקצה של החכה שדגים בו דגים, שהוא ככה מכופף, מתענה, זה מה שאני נהנה, זה מה שאני צריך, אומר הקדוש ברוך הוא. הלו זה צום אבחריהו, ואז הוא מפרט, הצום שאני רוצה מתענה יתענה, ש... יהיה נכנע ליבו, פתח חרצובות רשע, ועוד לפתוח את הקשרים של הרשעות, למצוא את העוול שנעשה ולתקן אותו. וכמו שמובא תחילת הפרק הבא, בדף ט"ו, שבמהלך הצום הזקן שבהם אומר לפניהם דברי כיבושים, אכן הוא לא נאמר באנשי נינווה, שהקדוש ברוך הוא רצה לכלות אותם. והם חזרו בתשובה והטענו, והקדוש ברוך הוא קיבל את התענית שלהם. לא נאמר שם, וירא אלוקים את שקם ואת תעניתם, שהם לבשו שק והטענו תענית. לא זה מה שמצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא. אלא מה כתוב? וירא אלוקים את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרעה. זה עיקר התענית. להתבונן במעשים ולתקן אותם. וזה דבר ראשון שכותב השולחן ערוך, מה שצריך להתחיל איתו את סדר היום של התענית. כמו שכותב בחלק אורח חיים, סימן תקע"ו, סעיף ט"ו או ט"ז. בכל יום תענית שגוזרים על הציבור מפני הצהרות, בית דין והזקנים יושבים בבית הכנסת ובודקים על מעשה אנשי העיר. אחר כך ממשיכים את סדר היום. מיד אחרי תפילת שחרית זה הדבר הראשון שעושים. הגמרא מביאה פה עכשיו את המשך הסדר היום. איך יעבדי, איך היו נוהגים בימי התעניות. אמר רביי, פי... מתפעלים כמובן תפילת שחרית. ומצפרא עד פלגא דיומא עד חצות היום, מעיינינן במילי דמטה. מעיינים במעשה בני העיר, אם יש גזל וחמס ביניהם, ומפייסים אותם. מכאן ואילך, מחצות היום והלאה, מחלקים את הזמן לשני חלקים. ריבה דיומא קרינה בספרה והפטרתה, רבע היום קוראים בתורה, ויכל משה את פני השם אלוקיו, והפטרה דירשו ה' באמוצאו. מכאן ואילך, הרבע השני, באינן רחמי, מתפללים לקדוש ברוך הוא, שנאמר, מביא פה פסוק בספר נחמיה, על אחת הטעניות שהטענו שם, נאספו בני ישראל בצום, בהמשך כתוב, ויקומו על עומדם, ויקראו בספר תורת השם אלוקיהם רביעית היום, ורביעית מתוודים ומשתחווים להשם אלוקיהם. אז רואים שרבע מהצום קראו בתורה, והרבע הנוסף התפללו. אבל לא כתוב כאן שזה היה בחצי השני של היום. ייתכן שקריאת התורה והתפילה היו בחצי הראשון של היום, והיפוך ענה, ואז יהיה קשה על שאמר שזה היה בזמן של אחרי חצות. עונה הגמרא לא סלקא דעתך שזה הפוך. דכתיב, הפסוק אומר בספר עזרא, ואלי יאספו כל חרד בדברי אלוקי ישראל בשביל לעשות חשבון הנפש, להתבונן במעשה הציבור. על מה, על הגולה וגומר, כתוב שמה שהוא היה יושב משתומם. כמה זמן היו מתבוננים במעשה הציבור עד למנחת הערב, וכתיבו במנחת הערב, קמתי מתעניתי וגומר, ואפריסה כפיי אל השם. מתי זה מנחת הערב שעד אז היו מתבוננים במעשה הציבור? זמן תפילת מנחה, זמן תמיד של בין הארבעים, שזה אחרי חצות. זאת אומרת, עד חצות היו עסוקים בלהתבונן על מעשה העם. לתקן אותם, ומחצות והלאה היו עסוקים במה שהבאנו הפסוק בספר נחמיה, קריאת התורה, הפטרה, ובהמשך תפילות עד סוף הצום. אמר רפרם בר פפא, אמר בשם רב חיסדא, הלכות רחיצה, מניעה מרחיצה. בזמנים שאסור לרחוץ יש פעמים שאסור לרחוץ בכלל, אפילו לא בצונן, במים צוננים, ויש פעמים שאסור לרחוץ רק בחמים, מים חמים. אמר רפרא בר פפא, אמר בשם רב חיסדא, כל איסור רחיצה, שהוא משום אבל, אבלות, כגון תשעה באב, שמתאבלים בו על חורבן בית המקדש, וכן אבל, שהוא אבל, לא עלינו, על אחד מהקרובים. אסור לא רק בחמים, מים חמים, אלא בין בחמים, בין מצונן אסור לו לרחוץ. ואילו בשאר התעניות, כל שאיסור הרחיצה הוא רק משום צער ומניעת תענוג, כגון תענית ציבור, אז רק במים חמים אסור לרחוץ. הכוונה פושרים. בחמים אסור, אבל בצונן מותר לרחוץ. זה דעתו של רב חיסדא. לפי, לפי רב חיסדא באמת לאבל אסור לרחוץ אפילו במים צוננים, תכף נראה את דעתו של רבה בסוף העמוד שלפי הלשון הראשון בדעתו של רבה לאבל מותר לרחוץ בצונן, רק בחמין אסור לו. בלשון השני של רבה הוא סובר בדיוק כמו רב חיסדא בעניין הזה. בכל אופן לפי דעתו של רב חיסדא ל... תעניות ציבור שכל איסור הרחיצה זה בשביל מניעת תענוג, מותר לרחוץ בצונן. אמר רב אידי ברבין, יש לי ראיה לזה, אף ענה, נמי מתענינה. במשנה שלנו יש לזה הוכחה. המשנה אומרת על אותם תעניות ציבור שהם אסורים ברחיצה ונועלים את המרחצאות שבדרך כלל המים שם היו חמים. רואים מכאן שכל הבעיה זה לרחוץ במים חמים, אבל לרחוץ במים צוננים מותר. אמר לי אביי, זה לא ראייה לכאורה. כי ויהי בצונן אסור. אם נאמר שהמשנה הייתה רוצה ללמד אותנו שבמים צוננים אסור לרחוץ גם, איך היא תכתוב את זה? סוכרים את הנערות מבעילה למתנה? מה אתה רוצה, שהוא יכתוב שסותמים את הנערות? עוצרים את הנערות? אי אפשר. לכן סוגרים את מה שאפשר לסגור, שזה המרחצות, אבל באמת אולי אסור לרחוץ גם במים צוננים. אמר רב שישה בריידר רב אידי, אני אסביר לך את הראייה של רב אידי בר אבין, שהוא היה אבי מורי, לפעול אופן רב שישה היה בנו. האבא הכי קשי עלי, כשאבא הוכיח מזה שכתוב שסוגרים את המרחצאות שרק במים חמים עשו, זה הראייה שלו. מכדי תנע נשאו ברחיצה. המשנה <שנרא> הרי אומרת שבתעניות הציבור אסור לרחוץ. אז אנחנו מבינים שצריך לסגור את הבית מרחץ, אין מה לעשות עם הבית מרחץ. נועלים את המרחצאות? למה? לי, למה המשנה מדגישה שנועלים את המרחצאות? כדי ללמד אותנו, אלא לאו שמע מינא, בחמין אסור. את הדבר היחיד ש... שצריך לסגור זה המרחצאות שיש שם מים חמים. כי במים צוננים מותר לרחוץ. בכל אופן, רב חיסדא אומר, הלכה נוספת. לפני עד עכשיו הבאנו ראייה להלכה שרב חיסדא אמר שבתעני ציבור מותר לרחוץ בצונן. אבל יש הלכה נוספת של רב חיסדא שבאבלות אסור לרחוץ אפילו בצונן. לימה מסייע לי? אולי נאמר שדברי הברייתא מסייעים לדעתו של רב חיסדא. אדם שנטמע בשביל להיות טהור הוא צריך לטבול. אדם נטמע טומאת מת, ביום השביעי צריך לטבול, להיטהר. אדם נטמע טומאת שרץ בערב הוא צריך לטבול להיטהר. יש דעה, טבילה בזמנה מצווה. אם אדם יכול להיטהר, יש לו מצווה להיטהר, בז... באותו יום שהוא יכול. לכן, כל האבלים שהם חייבי טבילות, חייבים היום לטהר, טובלים כדרכן. אבל אם אסור להם להיכנס למים, לרחוץ, אבל... אלה שחייבים בטבילה, מותר להם, הם טובלים כדרכם. ואפילו בתשעה באב וביום הכיפורים. בין בתשעה באב, שאסור לרחוץ בגלל אבלות על חורבם את המקדש, ובין ביום, ביום הכיפורים שיש איסור מהתורה לרחוץ. באיזה מים הם ירחצו? במאי. במים צוננים או במים חמים? אי למה במים חמים אסור להם, אבל בצונן מותר להם. נשאלת השאלה, הרי בזמן התנאים לא היה אפשר לחמם את המקוואות. אז טבילה בחמין מייקה וכי יש אפשרות לטבול במים חמים, הרי הדרך היחידה שפעם היה אפשר לחמם מים, זה היה לשאוב אותם בתוך כלי, ואז לחמם אותם. לחמם את הכלי, לחמם את המים כשבתוך הכלי, או נאמר לשים אותם בתוך המרחץ שהיה עשוי. שלמטה היה קומה, ששם היה את ההסקה, ולמעלה היה את המים. אבל בכל אופן, היו צריכים לעשות מים שאובים בשביל לחמם את המים בזמנם. אז אם כן, טבילה בחמין מאיקה, שאובין נינוס, הרי מים שאובים, שאי אפשר לטבול בהם כדי להיות טהורים. הרי בשביל להיטהר במקווה, חייבים שהמים יהיו ממי גשמים ישר לתוך הבור, שהם לא, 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 לא שאבו אותם בכלי. אז בזמנם לא הייתה אפשרות שיהיה מים חמים, בלי שהם יהיו מים שאובים. אז בוודאי שאי אפשר לטבול במים חמים, כי אז הם שאובים, אי אפשר לטבול במים שאובים. אלא לאו, מה שהברייתא התירה זה בצונן. ודווקא חייבי טבילות אין יכולים לרחוץ בצונן. אבל אין היא שחרינה, אבל אחר, לא, אסור לו לא לרחוץ אפילו בצונן, זה ראה לרב חיסדא. דוחה הגמרא, אמר רב חנה ברקטינה, יכול להיות שאפשר לר... לרחוץ בצונן לכולם. ומה שכתוב כאן, שחייבי טבילות טבולים כדרכם, זה, זה לחדש מותר להם לטבול אפילו במים חמים. ואתה שואל, הרי מים חמים, איך יכול להיות מים חמים שאפשר לטבול בהם? הרי נהיים מים שאובים? התשובה היא יכול להיות, כמו שהיום בזמננו אנחנו רואים שיכול להיות. היום אפשר לחמם את הבור של המים על ידי חימום, על ידי הסקה, אפשר ודאי לחמם את המים גם כשהם מים מי גשמים. אבל גם אז היה אפשרות. לא נצרכה אלא לחמי טבריה, מעיינות שבטבריה, שהם חמים, נובעים חמים, ובהם אפשר לטבול. ועל זה החידוש של הברייתא, שסתם אדם לא יכול לטבול בהם, משום אבלות, אבל אדם שחייב טבילה, טובל. אז אם כן, אין ראיה שאסור לרחוץ משום אבלות, אפילו בצונן. למה? כי יכול להיות שמותר לרחוץ בצונן, ומה שלחייבי של... טבילות יכולים יותר מאשר שאר האנשים, ואפילו בחמים. שואלת הגמרא היא, אחי, אם בצונן כל אחד יכול לרחוץ, אימא סייפה, תראה את ההמשך של הברייתא. רבי חנינה סגן הכהנים חולק, הוא היה בזמן החורבן. אמר רבי חנינה סגן הכהנים, אני אוסר לטבול. היום לא יטבלו, תתבל... לא חייבים לטבול? כדאי הוא בית אלוקינו שנחרב. שלכבודו אנחנו נאבד, נאבד עליו טבילה פעם אחת בשנה, בתשעה באב. לפי דעתו אסור אפילו לחייבי טבילות לטבול בתשעה באב. ויאמרת, אם תרצה לומר שרב חיסדא לא צודק, ובצונן מותר לכולם לרחוץ, ובצונן מותר, אז למה לא לאבד את טבילה? ירחץ בצונן, כמו שלכולם מותר לרחוץ בצונן, אז הוא יטבול במים צוננים. אלא פה אתה רואה, שהוויכוח הוא על מקרה שצריך לחלל את הצום ולרחוץ במים שאסור לרחוץ בהם. ופה יש ויכוח בין התנאים, האם הטבילה דוחה את העינוי הזה, או שהטבילה לא דוחה את העינוי הזה. ואם מדובר בצונן, ואם נאמר שבמים צוננים לכל אחד מותר לרחוץ בתשעה באב, אז למה יש פה איזה עניין לה... שמאבדים... תביל... שמאבדים... טבילה בשביל בית המקדש, מה הבעיה? תטבול במים צוננים. אלא מה חייב להיות? שאסור לרחוץ גם בצונן. ועל זה אומר אביחדנא, סגן הכהנים אל תטבול בכלל, כדאי הוא בית אלוקינו לאבד עליו טבילה פעם אחת בשנה. אומרת הגמרא, אמר רב פאפא, באמת, אין מכאן ראייה לרב חיסדא שאסור לרחוץ בתשעה באב אפילו בצונן. יכול להיות שלכולם מותר לרחוץ בצונן. אז תשאל, רגע, אז למה שלא יטבול בצונן? התשובה היא, באתרא דלא שכיח צונן. אין כאן מקווה של מים צוננים, מקווה כשר, אלא רק מקווה של מים חמים. וזה הוויכוח. האם חיוב הטבילה דוחה את העינוי של תשעה באב ויטבול? כי הוא חייב טבילה, או כדאי בבית אלוקינו, שזה גובר, לאבד עליו טבילה פעם אחת בשנה. בכל אופן, לפי דעתו של רב חיסדא, בתענית ציבור, שהוא לא משום אבל, רק במים חמים אסור לרחוץ, אבל בצונן מותר. באבל אסור לרחוץ אפילו בצונן, אבל בתענית ציבור סתם מותר לרחוץ בצונן. מקשה הגמרא תשמא. יש כאן ברייתה שמדברת על שלושה דברים בעניין תענית ציבור. דבר ראשון, תשמע, כשאמרו שביום תענית ציבור הוא אסור במלאכה, לא אמרו אלא ביום, אבל בליל התענית, בלילה מותר לעשות מלאכה. הלכה שנייה, וכשאמרו שביום התענית אסור בנעילת הסנדל לא דיברו על הנוודים, על אנשים שהולכים ממקום למקום, אנשים שצריכים לצאת מחוץ לעיר, שילכו בלי נעליים. לא אמרו אלא בעיר, אבל אדם שהוא בדרך מחוץ לעיר מותר. רק כיצד כשהוא יוצא לדרך, הוא נועל נעליים, כשהוא נכנס לעיר, הוא חולץ אותם. דבר שלישי, הוא כשאמרו שביום תענית ציבור אסור ברחיצה, לא אמרו את האיסור הזה אלא ברחיצת כל גופו, אבל רחיצת פניו, ידיו ורגליו מותר. אלה הם השלושה דברים. ממשיכה הברייתא, ואת הדינים האלה, וכן אתה מוצא במנודה, שנידו אותו מחמת דברים לא בסדר שהוא עשה, ובאבל. זאת אומרת, משווים פה בין אבל לבין תענית ציבור, לכאורה גם בעניין רחיצה. שאמרו אסור ברחיצה, זה רק איסור שהוא רוחץ כל גופו, אבל פניו ידיו ורגליו מותר. ומדברים על תענית ציבור, ואומרים, וכן אתה מוצא באבל. זאת אומרת שדיני רחיצה שווים בין תענית ציבור לבין אבל. מה אליו הכול הוא? איך לא נאמר שמה שהברייתא משווה ביניהם זה על כל השלושה דינים? גם לעניין נעילת הסנדל, גם לעניין מלאכה וגם לעניין רחיצה? ובמה הסקינה? על איזה רחיצה הבריתה מדברת? בחמין או בצונן? אי למה בחמין? אז איך, איך ייתכן שכל האיסור זה כל גופו, אבל פניו ידיו ורגליו מותר. והשווינו את זה גם לאבל. איך ייתכן דבר כזה? פניו ידיו ורגליו לאבל מישארו? איך יאבל מותר לו לרחוץ פניו ידיו ורגליו בחמין? ואמר רב ששת, לא רק שאסור לו לרחוץ פניו ודו ורגליו בחמים, אלא אבל אסור לו להפ... אפילו להושיט אצבעו במים, בטח לא את כל פניו ודו ורגליו. אלא לאו, לא מדברים פה במים חמים, אלא מדברים פה בצונן. ותענית ציבור, אסור לרחוץ בצונן. אז קשה, הרב חיסדא אמר שרק ב... תענית שהוא משום אבל או לאבל, אסור לרחוץ בצונן, אבל בתענית ציבור מותר. את הגמרא, לא. מה שכתוב שמשווים בין אבל לבין תענית ציבור, זה לא על כל הדינים שנאמרו בברייתא. לעולם הברייתא מדברת ברחמים, ואסור לרחוץ כל גופו, זה בתענית ציבור. פניו ידיו ורגליו מותר. אפילו ברחמים, בתענית ציבור. ובצונן מותר בתענית ציבור לרחוץ אפילו כל גופו. בדקקה שלך, הבריתא מסיימת ואומרת, וכן אתה מוצא במנודה ובאבל! זאת אומרת, שאבל גם כן, מותר לו לרחוץ פניו וידיו ורגליו בחמים? לא. מה שנאמר, וכן אתה מוצא באבל, השאר הקאי. זה נאמר לעניין נעילת הסנדל מחוץ לעיר, זה נאמר לעניין עשיית מלח, מלאכה בלילה, אבל לעניין רחיצה, באמת לא משווים בין תענית ציבור לבין אבל. כי באמת רחיצת פניו וידיו ורגליו בחמין, בתענית ציבור מותרת, ובאבל היא אסורה. מביאה הגמרא קושייה נוספת על רב חיסדא, שרב חיסדא אומר שאסור לאבל לרחוץ אפילו בצונן. מקשה הגמרא, תשמע, שנזכה כולנו להיבדל לחיים טובים וארוכים. אנחנו וכל משפחותינו וכל הקרובים אלינו וכל בית ישראל. דאמר רבי אבא הכהן משום רבי יוסי הכהן, מעשה, ומתו בניו של רבי יוסי בן רבי חנינא, ורחץ בצונן כשהוא היה אבל, כל שבעה. קשה על רבי, על רב חיסדא, שהוא אמר שלאבל אסור לרחוץ בצונן. עונה הגמרא, שם היה מעשה מאוד מאוד, מאוד קשה. העצם, כשדחפו אבליו אבה, זאת אומרת, הוא לא יצא מאבלות אחת, הוא כבר נכנס לאבלות אחרת. באמצע ימי האבלות, הוא נכנס לימי אבל נוספים. זאת אומרת, זה היה בא, בא בדחיפות, אבלות אחרי אבלות, נתניה, שמקלים לאדם כזה. אם תחפו אבליו בזה אחר זה, שהוא נהיה אבל, ואז באמצע, באמצע או לקראת סוף ימי האבלות הוא נהיה שוב פעם אבל, ואז זה נהיה רצף של יותר משבעה ימים. יכביד שיערו, אם, אם השיער שלו כבר מכביד עליו, מקל קצת מהשיער, אבל לא במספריים כמו הדרך הרגילה, אלא בתער, בשינוי, בדרך חיתוך ולא בדרך תספורת. וכן כיבוס, אסור לו לכבס את בגדיו, אבל אם יכביד את חפוא אבליו, מכבס כסותו במים. אמר רב חיסדא, מה שהוא יכול לעכל ולחתוך קצת, קצת משערו בביתר, זה דווקא ביתר, אבל לא במספריים, שזה הדרך של התספורת. וכן כשהתירו לכבס, זה דווקא במים, ותדייק מזה לא בנטר ולא בחול, לא בחומרי כביסה שבהם הדרך לכבס. בכל אופן, לפי דעתו של רב חיסדא, תענית ציבור אסור לרחוץ רק בחמין, אבל מותר לרחוץ בצונן, ואבל אסור לרחוץ אפילו בצונן, ועל זה רבה לפי הלשון הראשון חולק עליו. אמר רבה, אבל מותר לרחוץ בצונן כל שבעה. אבל הרי לכאורה זה, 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 זה מוריד לו קצת מאבלות, שמע, זה כמים קרים על נפש עייפה, זה יכול קצת לגרום לו אולי לתענוג? לא. מידי דאבה, כמו שאנחנו רואים, לעניין שמותר לו לאכול בשר ויין, אביסרא וחמרא. אפילו שזה גם כן תענוג. התירו לו. מקשה הגמרא על רבא, לאבל מותר לרחוץ בצונן מי טבעי. בוגרת, זה אחת שהביאה שתי שרות, אחת שצריכה למצוא חתן, שכבר בגיל שהיא יכולה להתחתן. אין הבוגרת רשאה לנבל את עצמה בימי אבל אביה, כדי שהיא תוכל להינשא. מה אתה מדייק מכאן? שאם היא צעירה יותר, שהיא עדיין לא בגיל להתחתן, שהיא נערה, הנערה, רשאה. תוספות מביא ש... שאס... שאסור לה להימנע, ל... ל... היא חייבת לנבל את עצמה. מה פירוש אם היא מנבלת את עצמה? מה היא? ما, באיזה מקרה? מה אליו? ברחיצה שאומרים לה שבוגרת חייבת לרחוץ ואחת שהיא עדיין לא בוגרת שהיא צעירה יותר, שהיא נערה, בגיל 12, עד גיל 12 בערך, היא אסור לה לרחוץ. בסדר. אז זאת אומרת שאסור לרחוץ בימי האבלות. ובוגרת חייבת לרחוץ. במה היא? אי לימה במים חמים. אז מה אתה אומר? שאין הבוגרת רשאה להימנע מלרחוץ במים חמים? אלא מה, היא חייבת לרחוץ בחמים? ואמר רב חיסדא, או רב ששת, כמו שראינו קודם, אבל אסור אפילו להושיט את אצבעו במים חמים. אתה רואה מפה את הרמה של החומרה שמייחסים לרחיצה במים חמים בימי אבלות, אז אתה לבד מבין שלא נקל לבוגרת לרחוץ במים חמים. אלא לאו בצונן. ואם כן, למי התירו לרחוץ בצונן רק לבוגרת? אבל לשאר הנשים לא. אתה רואה שאסור לרחוץ אפילו בצונן באבלות, אז קשה על רבא שאמר שמותר. נכון הגמרא לא. כל מה שאומרים שבוגרת אסור לה לנבל את עצמה זה שהיא נמנעת מלהתאפר. הכחול בעיניים ופרכוס של כליאה של השיער. אבל רחיצה? יכול להיות שמותר לכולם לרחוץ בצונן. למה מסייע לי? אולי נוכיח מאותו מעשה שמקודם הקשינו נוכיח לרבה. שלאבל מותר לרחוץ בצונן. דאמר רבי אבא הכהן, משום רבי יוסי הכהן, כמו שאמרנו, שנזכה כולנו להיבדל לחיים טובים וארוכים, מעשה ומתו בניו של רבי יוסי בר חנינא, ורחץ בצונן כל שבעה. אתה רואה שמותר לאבל לרחוץ בצונן, אז זה ראייה לרבה, שהייתי. דוחה הגמרא, כמו שדחינו קודם בערך, אמרי, האטאם, המקרה טרגי במיוחד. ושתרחפו אבליו זה אחר זה. היו לו, כשלא ימי עב, לא הסתיימו ימי אבלות ראשונים, כבר התחיל לא עלינו אבלות נוספים. נתניה, שבאמת מקרה כזה הוא מקלים בו, דחפו אבליו בזה אחר זה, אם הכביד שערו, שיש לו שיער מדי ארוך, מקל קצת משערו בתער, הוא מכבס את כסותו במים, ועל זה אמר רב חיסדא, מה פירוש בתער? בתער אבל לא במספריים כדרך תספורת, במים. ולא בנתר ולא בחול, והוא מוסיף פה גם כן לא באוהול, שזה יסף שמחפשים בו, שזה לא יהיה בדרך תספורת ולא יהיה בדרך כביסה. אבל מכאן אין ראייה לרבה שלכל אבל מותר לרחוץ בצונן. לפי הלשון הראשון, דעתו של רבה חלוקה על דעתו של רב חיסדא, בעוד רב חיסדא אוסר לרחוץ אפילו בצונן לאבל, בא רבה ומתיר לאבל לרחוץ בצונן. איכא דאמרי, לפי הלשון הראשון, רבא אומר כמו דבריו של רב חיסדא, אמר רבא גם אבל, שאבל אסור ברחיצה בצונן כל שבעה. זאת אומרת, גם רבא סובר כמו רב חיסדא, שאבל אסור לו לרחוץ אפילו בצונן בשבעת ימי האבלות. וכאן נשאלת השאלה, מה ישנם מבשר ויין שמתירים לו בימי האבלות? הטעם, כשהוא אוכל בשר ושותה יין, לפקוחי פחדי הוא דאביד. זה מפיג את הדאגה שלו, וזה לא לתענוג, אבל רחיצה זה נפ... הופך להיות תענוג, ולכן זה אסור. לימה מסייע ליה, באמת הגמרא, מביאה פה ראייה, מנסה להביא ראייה שאסור לרחוץ בצונן בימים שהם משום אבלות. אין הבוגרת רשאה לנבל עצמה, אלא חייבת לעשות משהו מסוים שתכף נראה. הנערה רשאה, דהיינו, חייבת לנבל את עצמה, דהיינו היא צריכה להימנע מלעשות את אותו דבר. במה היא באיזה מקרה מדובר, שהגמרה מבינה שהכוונה בענייני רחיצה. והיא לימה בחמין, רחיצה במים חמים. בוגרת חייבת לרחוץ בהם, והנערה אסור לה לרחוץ בהם. מה זאת אומרת שאינה בוגרת רשעה? אתה יודע איזה חמור זה לרחוץ במים חמים בימי אבל? ואמר רב חיסדא האבל, אסור אפילו להושיט אצבעו בחמין? במים חמים. זאת אומרת, אתה יכול מפה להבין את הרמה הגבוהה של החומרה שיש ברחיצה במים חמים בימי אבלות, אז ודאי שלא נתיר לבוגרת שיכולה לרחוץ בצונן, או, או בכל מקרה שלא נאסור, לא נתיר בשום אופן לבוגרת לרחוץ במים חמים. אלא לאו בצונן. אז לכאורה רואים מפה שאבל אסור לו לרחוץ בצונן ורק לבוגרת התירו. עונה הגמרא לא, באמת רחיצה, כמו שאמר רבה, אסור לרחוץ אפילו בצונן. מה שנאמר כאן, שהבוגרת חייבת, זה נאמר לגבי שאר איפור, מה שנקרא כחול בעיניים ופרכוס בשיער, אה, אה, לעשות את הגדילה של השיער, שזה בוגרת חייבת לעשות בימי אבל והנערה אסור לה. אמר רב חיסדה, אתה אומר שאסור לאחת שהיא לא כעת צריכה להתחתן כמו בוגרת, אדם אחר אסור לו כחול ופרקוס. זאת אומרת, אבל אסור ותכבוס את כל שבעה. זאת אומרת שאנחנו מחמירים כל דבר שדומה, כמו, כמו שאנחנו אוסרים לאיפור כחול ופרקוס, ככה גם אנחנו נאסור תכבוסת. והלכת ההלכה למעשה, אבל אסור לרחוץ כל גופו, אפילו בצונן. בן בחמין בן בצונן כל שבעה. אבל פניו ידיו ורגליו, בצונן מותר. בחמין עשו, בצונן מותר. אבל לסוך, שיחה ושמן וכדומה, משום תענוג, אפילו כלשהו עשו. ואם זה בשביל לעבר את הזוהמה, להוריד לכלוך, או להוציא ריח רע, מותר. בימי התעניות מוסיפים בתפילת שמונה עשרה, תפילת ענינו. הגמרא דנה היכן בתפילת שמונה עשרה מוסיפים את התפילה הזאת. יש שתי אפשרויות: או שמוסיפים אותה ברכה שלמה בפני עצמה אחרי ברכת גואל ישראל, או שמשלבים אותה בברכה של שומע תפילה לפני כי אתה שומע תפילת כל פה. צלו אותה דתעניתא, התפילה, תפילת ענינו, שמוסיפים בתפילת שמונה עשרה בימי התעניות. איך היא מדקירינן? באיזה מקום בתפילת שמונה עשרה מוסיפים את התפילה הזאת? מספרת הגמרא, עד ברי רב יהודה לרב יצחק ברי. רב יהודה יום אחד לקח את הבן שלו רב יצחק וטייל איתו במבואות העיר. ודרש, אמר לו את ההלכה הבאה, יחיד שקיבל עליו תענית. והוא רוצה להתפלל תפילת ענינו בשמונה עשרה. מתפלל של תענית, והיכן אומרה? ברכה בפני עצמה בין גואל ישראל לרופא חולה עמו ישראל. מוסיף, ענינו השם אלוקינו ביום צום תעניתנו. <תקיע> ככה אמר רב יהודה, שכל יחיד מוסיף ברכה שלמה בתפילת שמונה עשרה. מתקיף לה רב יצחק, שאל את אביו, רב יהודה, וכי יחיד קובע ברכה לעצמו בתפילת שמונה עשרה, ברכה שלמה? תענית של אדם יחיד כל כך חשובה שהוא משנה ומוסיף ברכה שלמה בתפילת שמונה עשרה? אלא רבי יצחק חולק על אביו, אמר רבי יצחק, אומר בשומע תפילה, מכניס גם את תפילת התענית. וכן אמר רב ששת, ושומע תפילה. אז אם כן, מצד אחד יש את דעתו של רב יהודה, שיחיד אומר ברכה בתענית יחיד, ברכת ענינו ברכה בפני עצמה, לעומת זאת, רב יצחק ורב ששת אומרים, לא, משלבים את התפילה של ענינו בשומע תפילה. מביאה הגמרא קושייה על דבריהם של רב יצחק ורב ששת, מי טבעי. אין הבדל. בתעניות בין יחיד לבין ציבור, אלא שהיחיד זה מתפלל שמונה עשר ברכות, הוא לא מוסיף ברכה מיוחדת בשביל התענית, וזה הציבור מתפלל תשע עשרה, דהיינו מוסיף ברכה שלמה של ענינו. מה יחיד ומה ציבור? מה הכוונה יחיד שלא מוסיף ברכה, ומה הכוונה ציבור שמוסיפים בתענית ברכה? אי לימה, אגב זה באמת המסקנה, מה שנשאר וגם מה שנפסק להלכה, יחיד, הכוונה יחיד שמתפלל לעצמו בתפילת לחש, ממש יחיד, והוא לא מוסיף ענינו ברכה בפני עצמה, אלא הוא משלב את זה לפני כי אתה שומע תפילת כל פה, כמו שאנחנו נוהגים לעשות להלכה, וציבור, הכוונה שליח ציבור, כשהוא חוזר חזרת השץ, הוא מוסיף, אחרי גואל אחרי גואל ישראל לפני רפאנו, את ברכת ענינו, ברכה בפני עצמה, וזה אגב המסקנה באמת, אבל הגמרא כרגע מנסה להקשות על זה. לכאורה, השליח ציבור לא רק מוסיף ברכה אחת בתפילתו, הנה היא תשע עשרה, הוא בסך הכל מוסיף ברכה אחת על תפילת שמונה עשרה, והופך אותה לתשע עשרה ברכות. הוא הרי מוסיף שש ברכות השליח ציבור בתעניות. עשרים וארבע אהבו. כמו שבמשנה בדף ט"ו עמוד א' מפרטים את הברכות שמוסיפים, שבתענית ציבור, השליח ציבור מוסיף עוד שש ברכות, מה שהיה נהוג בזמנם. ששמונה עשרה ועוד שש, בסך הכל עשרים וארבע. במסקנה הגמרא תאמר שזה תלוי איזה תענית ציבור. תענית ציבור רגילה. כמו למשל בתעניות של... שמטענים על עצירת גשמים, יש סדרה של שלוש תעניות ואחר כך עוד שלוש תעניות ואחר כך עוד שבע תעניות. סך הכל שלוש עשרה תעניות. השלוש תעניות הראשונות הן תעניות שמאוד מקלים בהן. בהן השליח ציבור לא מוסיף ולא אומר עשרים וארבע ברכות, ושם הוא מוסיף ברכה אחת, 19 ברכות. לעומת זאת, בשאר התעניות, לפי תירוץ אחד, גם בשלוש תעניות האמצעיות וגם בשבע האחרונות, ולפי תירוץ אחר, רק בשבע האחרונות, שם באמת השליח ציבור מוסיף ומברך עוד שש ברכות, שזה בסך הכל 24 ברכות. אבל לפני כן הגמרא מנסה לומר שבכל תענית השליח ציבור... מתפלל 24 ברכות, אלא לאו, האחיקה אמר. אז אם כן, חייבים לבאר שלא של... מדברים פה על שליח ציבור כשמדברים על ההבדל בין 18 ברכות ל-19 ברכות, ברכה אחת נוספת. כי לכאורה, כיוון שהגמרא כרגע מבינה עדיין, שליח ציבור הרי מתפלל 24 ברכות. מה אתה מדבר איתי על 19 ברכות? אז לכאורה איך צריך להסביר? האחי קאמה שיש שני סוגי תענית לגבי היחיד בעצמו בתפילה שלו, לא לעניין השליח ציבור. אין הבדל בין יחיד דקיבל עלי יום לתענית יחיד, שזה תענית שמקלים בה יותר, לבין יחיד שקיבל עליו תענית והוא מתענה ביחד עם הציבור, תענית ציבור, אבל בתחיל, בתפילת לחש של היחיד. זאת אומרת, יש כאן הבדל בין אדם יחיד שקיבל על עצמו תענית והוא עכשיו מתפלל תפילת שמונה עשרה לעצמו, לבין אדם שהוא עכשיו יחיד, אבל הוא צם בתענית ביחד עם הציבור, והוא מתפלל עכשיו שמונה עשרה לעצמו. אנחנו מדברים עכשיו על ההבדל הזה בין יחיד בתענית יחיד לבין יחיד בתענית ציבור. אלא, מה ההבדל? שזה יחיד שקיבל על עצמו תענית לעצמו, כשהוא מתפלל לשמונה עשרה, הוא לא יוסיף עכשיו ברכה שלמה של ענינו, אלא הוא ישלב את הענינו בברכת שומע תפילה. ולכן הוא מתפלל רק שמונה עשרה ברכות כמו כל יום, הוא לא מוסיף עוד ברכה. וזה... שמתפלל עכשיו בתענית ציבור, הוא מתפלל תשע עשרה. ומכאן יש הוכחה, שמאמינה, יחיד קובע ברכה לעצמו, כשהוא מתפלל ביחד עם תענית, שהוא בתענית ציבור, אז קשה על רב יצחק ורב ששת שאמרו שלעולם יחיד לא קובע ברכה לעצמו. מתרצת הגמרא את התירוץ שזה באמת נשאר וזה באמת להלכה. לא, לעולם אי מלאך, שציבור הכוונה שליח ציבור, הוא מוסיף באמת ברכת ענינו ברכה שלמה והוא לא משלב אותה לפני, והוא לא משלב אותה בתוך שומע תפילה לפני כי אתה שומע תפילת כל פה. ותיקקשי עלך, שליח ציבור? אתה מדבר על ברכה אחת נוספת? שש ברכות נוספות הוא מוסיף, שזה בסך הכל שמונה עשרה ועוד שש, עשרים וארבע ברכות מעצלי. התשובה, נכון, שתי הדברים נכונים. תלוי באיזה תענית. יש תענית שהוא מוסיף ברכה אחת, ויש תענית שמוסיף שש ברכות. כמו שאמרנו, בתעניות שבית הדין גוזרים בגלל עצירת גשמים, יש סדרה של 13 תעניות. יש את השלוש תעניות הראשונות שבהן מקלים, וזה מה שנאמר שהשליח ציבור מתפלל רק ברכה אחת נוספת, ואז זה 19 ברכות, ויש את התעניות האחרות. בשלוש תעניות הראשונות, דלקה 24 ברכות יש, פחות מ-24, ועל זה נאמר שהיחיד, יש הבדל בין היחיד לבין הציבור, הכוונה לבין השליח ציבור. היחיד, כשהוא מתפלל תפילת שמונה עשרה, הוא משחיל את תפילת ענינו בברכת שומע תפילה. לעומת זאת השליח ציבור קובע ברכה בפני עצמה ברכת ענינו. שואלת הגמרא ולא? וכי בשלוש תעניות הראשונות שמתענים על עצירת גשמים השליח ציבור לא מוסיף עוד שש ברכות ומתפלל עשרים וארבע ברכות? והא, הרי יש ברייתא שמונה את ההבדלים בין השלוש תעניות הראשונות לבין השלוש תעניות האמצעיות של עצירת גשמים ואין בין קטני, אין הבדל בין שלוש התעניות הראשונות לבין השלוש התעניות האמצעיות אלא הבדל אחד שבאלו בשלוש תעניות הראשונות מקלים והם עדיין מותרים בעשיית מלאכה, ובאלו, השלוש טעניות האמצעיות מחמירים בהם, והם כבר אסורים בעשיית מלאכה. מה תדייק? רק זה ההבדל היחיד בין השלוש טעניות הראשונות לבין שלוש טעניות האמצעיות. הלעניין זה, האם מברכים 24 ברכות או לא, זה וזה שווין. גם השלוש אמצעיות וגם השלוש הראשונות, בשניהם הדין שווה. אני יכול להסביר את זה בשתי צורות. צורה אחת, כמו שהגמרא כרגע מבינה, שבשלוש תעניות הראשונות אנחנו גם נוסיף ונברך 24 ברכות, כמו בשלוש תעניות האמצעיות. אפשר להגיד איזה צורה שנייה, כמו שהגמרא תגיד בתירוץ השני, שגם בשלוש הראשונות וגם בשלוש האמצעיות לא מברכים 24 ברכות, רק בשבע תעניות האחרונות מברכים 24 ברכות, וזה יהיה התירוץ הנוסף. אבל הגמרא כרגע אומרת, ייתכן באמת שגם לעניין זה, שבשלוש תעניות הראשונות לא מוסיפים שש ברכות השליח ציבור, אלא רק ברכה אחת. לעומת זאת, בשלוש האמצעיות כן מוסיפים שש ברכות. אז אתה שואל, למה לא מביאים את ההבדל הזה גם כן בין השלוש הראשונות לשלוש האמצעיות? כי הטענה של הברייתא לא הביא את כל ההבדלים שיש בין השלוש הראשונות לשלוש האמצעיות, טענה ושייר. הוא שנה חלק. הוא שינה הבדל אחד והוא השאיר כאן עוד הבדל. שואלת הגמרא, לא יכול להיות שההבדל היחיד הנוסף שהוא השאיר זה לעניין האם מברכים שיש ברכות או לא. כי אם זה הדבר היחיד שהוא היה משער, הוא היה כבר מוסיף את זה. זה דרך הטענה. אלא מה יישאר, מה עוד הוא שיער? דאי ישייר, שאז נאמר שהוא השאיר גם את ההבדל הזה, האם מברכים ברכה אחת נוספת או שש ברכות נוספות, שבשלוש הראשונות מוסיפים ברכה אחת ובשלוש האמצעיות מוסיפים שש ברכות. רש"י לא גורס וטו וההן בין קטני. אבל על כל פנים יש פה קושייה. מה איש אייר, דעה איש אייר. מה באמת עוד הוא אייר? הרי הוא לא שייר עוד הבדל, אלא צריך לבאר הסבר אחר לפי התירוץ הראשון בגמרא, שבאמת, באמת, שלוש תעניות הראשונות מוסיפים ברכה אחת, ושלוש תעניות האמצעיות מוסיפים שש ברכות. וזה סך הכל 24 ברכות, ואם כן תשאל, אז למה לא כתוב בברייתא את ההבדל הזה? כי הברייתא לא מביאה... את... הברייתא מביאה את כל ההבדלים, אבל אלא תנא באיסורי קמאי רי, הוא מביא את ההבדלים לעניין האיסורים של התענית, אסור מלאכה. לעניין האיסורים באמת אין שום הבדל בין השלוש השל... תעניות הראשונות לשלוש תעניות האמצעיות, אלא ההבדל היחיד הוא רק לעניין שבשלוש תעניות האמצעיות אסור גם לעשות מלאכה. אבל בתפילות? ההבדלים בין השלוש תעניות הראשונות לאמצעיות, לעניין האם מוסיפים ברכה, לא מוסיפים ברכה, בזה לא מהר, הוא בכלל לא מדבר בעניין הזה. ולפי התירוץ הראשון, באמת, בשלוש תעניות הראשונות לא מברכים את כל ה-24 ברכות בחזרת הש"ץ, אבל שלוש האמצעיות ושבע האחרונות כן מברכים 24 ברכות. והיא בהתאמה, תירוץ שני, שגם בשלוש הראשונות וגם בשלוש האמצעיות לא מברכים 24 ברכות. באמצעיית הנמי לא מצלה 24 ברכות, אלא רק בשבע האחרונות, בשבע התעניות האחרונות, רק שם מברכים את ה-24 ברכות בחזרת השעץ. הגמרא מנסה להקשות, ולא, וכי בשלוש תעניות האמצעיות לא מברכים 24 ברכות, והתניא, כאן הבריית הבאה מדברת על ההבדל בין שלוש תעניות האמצעיות לשבע תעניות האחרונות. וגם שם לא מוצאים את ההבדל לעניין הברכות. האם מברכים 24 ברכות או 19 או 18 ברכות? והתניא, אין הבדל בין השלוש תעניות השניות, הכוונה האמצעיות לבין השבע התעניות האחרונות, אלא מה ההבדל היחיד? שבאלו, בשבע התעניות האחרונות, מתריעין, תוקים בשופר, שגמרת אביב בדף יד, ד' עוד הסבר, ונועלים תחנויות. זה בתעניות האחרונות, בשבע תעניות החמורות יותר. לעומת זאת, בשלוש תעניות האמצעיות לא מתריעים ולא נועלים את החנויות. מה תדייק מזה? הלכל דבריהם. למשל, עניין השכרת 24 ברכות בחזרת השץ של השליח ציבור בתענית. זה וזה שווים, שגם בשלוש תעניות האמצעיות מוסיפים 24 ברכות, כמו מתפללים 24 ברכות, כמו שמתפללים בשבע תעניות האחרונות. וכי תימה אם גם כאן תרצה לתרץ, אך אינם היא תנא ושייר שהביאו הבדלים בין השלוש האמצעיות לשבע האחרונות אבל שיירו עוד הבדל שלא הביאו, למשל לעניין ה-24 ברכות אי אפשר לתרץ תירוץ כזה. והאין בין קטני, אין שום הבדל נוסף בין השלוש תעניות האמצעיות לבין השבע תעניות האחרונות אלא לעניין ההתראה שמתריעים בשבע תעניות האחרונות ונועלים את החנויות בשבע תעניות האחרונות, אבל בשלוש האמצעיות לא. זה מה שקטנים. גמרת דוחה. ותסברה. וכן אתה באמת סבור שאין בין הכוונה דווקא, שאין שום הבדלים בין השלוש תעניות האמצעיות לשבע התעניות האחרונות, חוץ מזה שבשבע האחרונות גם מתריעים וגם נועלים את החנויות. והשייר. הרי במציאות, נכון שהוא אומר שאין שום הבדל בין שלוש תעניות האמצעיות לבין השבע האחרונות, אלא רק לעניין התראה ועניינת החנויות. אבל אנחנו הרי יודעים במציאות שבשבע תעניות האחרונות מחמירים פי כמה וכמה. אתה יודע מה עושים? מוציאים את התיבה לרחובה של עיר. לוקחים את הארון הקודש עם ספרי התורה, גוררים אותו החוצה מבית הכנסת אל רחובה של עיר. כל כך מחמירים בשבע התעניות האחרונות, כל כך מנסים לעורר רחמי שמיים. וזו משנה מפורשת, תחילת הפרק השני. אז אתה רואה כבר שמאז שהברייתה אומרת שאין שום הבדל בין השלוש תעניות האמצעיות לשבע האחרונות, חוץ מהתראה ונעילת החנויות, בוודאי שיש עוד הבדל, לעניין שבשבע תעניות האחרונות מוציאים את הטיבה לרחובה של עיר, ובשלוש תעניות האמצעיות לא. אז יכול להיות שגם לעניין 24 הברכות יש הבדל ביניהם ורק בשבע האחרונות מברכים את ה 24 הברכות האלה. דוחה הגמרא שכתוב אין בן זה אין עוד הבדל בין. ואם היא משום תיבה אתה שואל אם אין שום הבדל בין השבע האחרונות לשלוש האמצעיות, מה זה אין הבדל? הוצאת התיבה לרחובה של עיר יש רק בשבע האחרונות, אני אתרץ לך. לאו שיעור ההוא. זה לא נקרא שהוא שיער אותו. כי הוא לא מדבר על דברים של פרהסיה. מילי דצינאה קטני, אין שום הבדל בין השלוש האמצעיות לשבע האחרונות, בתניות, בדברים שעושים בתוך בית הכנסת. בדברים של צנעה. אבל מילי דפרהסיה? דברים להוציא את התיבה לרחובה של היר, לא קטנה, עתנא לא התכוון להבדלים מהסוג הזה. אבל לעניין ה-24 ברכות, אם גם זה היה הבדל בין שלוש האמצ... האמצעיות לשבע האחרונות, הוא כן, כותב, זה... הוא כן היה כותב את זה, כי זה דברים של צנעה. אם זה שהוא לא כתב, זה אומר שאין הבדל, וגם בשלוש האמצעיות מברכים 24 ברכות. אמר רבשי, מתניתינם מדייקה. אפשר לדייק מהמשנה שגם בשלוש התעניות האמצעיות מברכים 24 ברכות. דקתני, המשנה אומרת, מה אלו, מה שבע התעניות האחרונות יתרות על השלוש התעניות הראשונות? אלא שבאלו, בשבע התעניות האחרונות, מתריעין, תוקעים בשופר לפי אחד הפירושים, ונועלים תחנויות. מה תדייק מפה? אבל בכל דבריהם... ההבדל בין השלוש תעניות האמצעיות לשבע האחרונות חוץ מההבדלים האלה אין עוד הבדל זה וזה שווים מה תגיד? אולי יש עוד הבדלים אבל התנא לא כתב אותם וכי תהי מה הכנה מתנא ושיער פה אתה לא יכול לתרץ את זה והה התנא פותח ואומר מה אלו יתרות על הראשונות? מה שבע תעניות האחרונות מחמירים בהם יותר מאשר השלוש תעניות שקדמו להם? קטני, משמע שהוא הביא את כל הדברים שמחמירים בהם יותר. זאת אומרת שאין עוד חומרה שמחמירים בשבע התעניות האחרונות יותר מאשר שלוש התעניות שקדמו להם. זאת אומרת שגם השלוש התעניות האמצעיות מברכים 24 ברכות. כי לעניין זה לא מחמירים בשבע האחרונות יותר. זאת אומרת שגם בשלוש תעניות האמצעיות וגם בשבע תעניות האחרונות מברכים את ה-24 ברכות. שואלת הגמרא, ותסברה? איך אתה רוצה להסביר שכשכתוב מה אלו יתרות על הראשונות, דווקא הוא ואין עוד הבדלים? אין עוד הבדלים באמת בין השבע תעניות האחרונות לשלוש תעניות האמצעיות? הרי עכשיו אמרנו, תחילת העמוד כאן, והשיער לתיבה. הוצאת ארון הקודש לרחובה של עיר, זה רק בשבעת העניות האחרונות יש. אז אפילו שכתוב מה אלו יתרות על הראשונות, מה אלו שבעת העניות האחרונות יתרות על השלוש העניות האמצעיות, עדיין לא מה שמדברים פה על כל ההבדלים. תרצת הגמרא, באמת התנא לא יחסיר עוד הבדל בין השלוש העניות האמצעיות לשבעת העניות האחרונות. ולגבי 24 ברכות, בזה שהתנא לא הביא את ההבדל ביניהם, זה אומר שבאמת אין הבדל, ומברכים אותם גם בשלוש ברכות, גם בשלוש תעניות האמצעיות. אז תשאל לכאורה, אה, ויהיו משום תיבה. הרי הוא שיער תיבה, שהוא לא כתב את ההבדל הזה, שבשלוש תעניות האמצעיות לא מוצאים את הארון קודש לרחובה של עיר, רק בשבע התעניות האחרונות, לאו שיעור ההוא. זה לא נקרא שהוא שיער הבדל. למה? משום דקה חשיב לה באידך פירקה, כי את ההבדל הזה הוא כבר החשיב בתחילת פרק שני, בדף ט"ו עמוד א', שם הוא כבר כותב שבשבע תעניות האחרונות מוציאים את הארון קודש לרחובה של עיר, לעומת זאת בשלוש תעניות האמצעיות לא. אז אם כן, גם את ההבדל הזה הוא פירש. וזה שהוא לא פירש גם הבדל לעניין ה-24 ברכות בין השלוש תעניות האמצעיות לשבע האחרונות, זה אומר שאין את ההבדל הזה. ובאמת, לפי התירוץ שאמרנו, ש... גם בשלוש ברכות, בשלוש טעניות האמצעיות וגם בשבע התעניות האחרונות מברכים 24 ברכות, אפשר ליישב את זה בצורה טובה ביותר. אומרת הגמרא, אשתא דעתית לאחי. עכשיו כשהגעת לזה שאתה אומר שהתנא, כאן אצלנו בפרק שלפנינו, בפרק הראשון, יש הבדלים מסוימים שהוא לא כתב, מכיוון שהוא סומך על זה שהם כתובים בפרק הבא. 24 נמי לאו שיוראו. עכשיו לא יהיה קשה גם כן לפי התירוץ שאמרנו שבשלוש תעניות האמצעיות לא אומרים 24 ברכות ובשבע התעניות האחרונות כן אומרים 24 ברכות כמו התירוץ הנוסף שהיה לנו נע שיעור, שיהיו ראו לא, לא יהיה קשה איך יכול להיות שהוא שיער את ההבדל הזה ואז תאמר שמזה שאנחנו לא מוצאים הבדל בין השלוש תעניות האמצעיות לשבע האחרונות לעניין 24 ברכות, זה אומר שבשניהם מברכים 24 ברכות, לא, זה לא מוכח. דקתני לה באידך פירקה. בפרק השני, שעוסק בשבע התעניות האחרונות, כתוב שהתפללו ובירכו 24 ברכות. אז אם כן, יכול להיות באמת שגם בשלוש תעניות הראשונות וגם בשלוש תעניות האמצעיות לא מברכים 24 ברכות ומה שנאמר בברייתא אין בין יחיד לציבור אלא שהיחיד מתפלל 18 ברכות והציבור מתפללים 19 ברכות אפשר לבאר את זה כמו שאמרו רב יצחק ורב ששת וכמו שנפסק להלכה שהיחיד בתפילה שהוא מתפלל לעצמו בלחש הוא באמת לא מוסיף ברכה מיוחדת לענינו בתענית אלא הוא מתפלל 18 ברכות, כמו כל פעם, והוא רק מוסיף ענינו בברכת שומעת תפילה. ומה שכתוב, שמברכים 19 ברכות בציבור, הכוונה לשליח ציבור. הוא מתפלל 19 ברכות, הוא מוסיף ברכה נוספת ברכת ענינו. מה היה ועלה? מה המסקנה? איפה מתפללים את ברכת ענינו של התעניות? אמר רב שמואל בר, ססרטאי, וכן אמר רבי חייא בר אשי, אמר בשם רב, שהיחיד אומר ברכה בפני עצמה, בין גואל לרופא, כמו שאמר רבי יהודה. רב אשי אמר משמי דרבי ינאי, ברי דרבי ישמעאל, כמו, שאמר, כמו שאמרו רב, רב יצחק ורב ששת, שהיחיד אומר את, את התפילה של ענינו בשומע התפילה, וככה ההלכה באמת, הלכתה, שהיחיד מברך ברכת ענינו בשומע תפילה. ראוי לציין, שהיום התפילת שמונה עשרה שלנו גם ככה היא תשע עשרה ברכות כל פעם. כי הרי הוסיפו לנו את הברכה למינים ולמלשינים, ברכת המינים הוסיפו בהמשך. ומי שיספור את התפילה שאנחנו מתפללים זה תשע עשרה ברכות. אז לפי זה צריך להגיד שברכת ענינו יהיה ברכת העשרים. כי השליח ציבור מוסיף ברכה בפני עצמה, ברכת ענינו, בעצם הוא יתפלל עשרים ברכות. אבל זה אותו רעיון, רק שמה שאנחנו מתכוונים לומר... 18 ו-19 זה 18, זה מה שמתפללים כל יום ו-19 זה תוספת ברכה ומכיוון שהיום בזמננו גם ככה כל פעם אנחנו אמנם קוראים לתפילה תפילת שמונה עשרה אבל מי שיספור יש 19 ברכות אז התפילה הרגילה זה 19, והתוספת במקום לומר שזה 19, עשרה נאמר שזה 20. הכוונה שמוסיפים אמות ברכה בין גואל ישראל לבין רופא חולה עמו ישראל ועד כאן השיעור על דף י"ג